שלום חברים, היה לי פעם שלא אכלתי פירות 3 ימים, לא אכלתי שום פרי. ופתאום אמא שלי אמרה לי, תשמע, בוא תעשה שייק פירות. לקחה 3 תפוחים, אגס, בלי מים, ופשוט מאוד שקשיקה אותם בשייקר, ניערה אותו וככה זה נטחן. אכלתי את זה, פתאום הרגשתי שמחה, ממש שמחה מתפשטת לי פה בחזה. זה היה חוויה מדהימה. ואז הבנתי שפירות זה דבר שהוא פשוט משמח, הוא ממש מקושר לרגע של שמחה. ואם אתם אוכלים פירות בתדירות, אז יכול להיות שאתם כבר רגילים לזה ואתם לא תרגישו הרגשה מיוחדת. אבל אם כמה ימים לא תאכלו פירות ופתאום תשמעו על בן אדם שלא אוכל פירות והוא מדוכדך וזה, תשימו לו לאכול פירות, תראו, אולי גם הוא ירגיש הרגשה כזאת. אמרתי שאני אשתף אתכם. עד הפעם הבאה, יאללה ביי.